¿Y ni a ver todo lo que hay? Todor Abad, didn't hear your voice. Same for y'all. Call to Shabu. ערב טוב. עסקנו בשיעור שעבר בעניין של מראה. אני רק רוצה לחזור על דברי התורה. ויעשה משה את ישראל מים סוף ויצאו למדבר שוב ויחו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים. ויבואו מראתה ולא יכלו לשתות מים ממראה כי מרים הם, על כן קרא שמה מראה. ולא נועם על משה לאמור מה נשתה ויצעק אל אדוני ויורהו אדוני עץ וישלך אל המים ותקעו המים שם ותקעו המים שם שם לו חוק ומשפט ושם נישאו. אז בעצם עברנו על העניין שבמראה עצמה קיבלו כמה מהמצוות כדי להכין אותם למתן תורה. אם כן זה ממש אחרי קריאת ים סוף, אחרי שבעה ימים, בעצם עוד משה מסיע אותם שלושה ימים והנה הם כבר נמצאים במראה ביום העשירי, ה-11 לקריאת, בעצם לזמן שיצאו ממצרים. ואנחנו רוצים להמשיך ולדבר על העניין של מראה, כיוון שבמראה התחדשו מספר מצוות ובמיוחד ניתנה מצוות השבת לעם ישראל, כדי להגיע למצב שבו כאשר עם ישראל יקבלו את התורה בסיני, זה יהיה אחרי שהם כבר עברו כמה שבתות, ששמרו על השבתות האלה. כי יש כוח בשבתות האלה לסגל את הנשמה למתן תורה. עוד עניין חשוב שאומרים חז"ל שהתחדש במראה, היה עניין של מצוות פריאה. כיוון שישראל מלו, ממש לפני שיצאו ממצרים, ואחר כך כל ה-40 שנה במדבר לא עשו מילה, אלא רק ממש לפני שיכנסו לארץ ישראל, כדי שיכנסו לארץ ישראל מעולים, בגבעת ההרעלות שם עשו את המילה. אבל אתם רואים שהמילה של עם ישראל היא קצת שונה מהמילה של המוסלמים. כן? אנחנו בעצם במילה יש לנו שלושה חלקים, גם כריתת העולה, גם פריאה וגם מציצת דם. במצרים כאשר מלו, הם מלו כמו אברהם אבינו, הם מלו רק בבחינת כריתת עולה ותו לא. אם כן, במראה עצמה התחדשה על ידי ישראל גם מצוות פריאה. להיכנס לארץ ישראל צריך גם מילה וגם פריאה, כיוון שחז"ל קברו כל מי שמל ולא פרה כאילו לא מל. אז אם כן, כותב הזוהר הקדוש בחלק בית עמוד סמך, הוא כותב ככה, אמר רבי אבא, בואו ראה, בתחילה עוד ביותם במצרים, כאשר נכנסו ישראל בבריתו של הקדוש ברוך הוא, לא נכנסו בו כראוי. מה הטעם? משום שמלו ולא פרו. ברגע שמלו ולא פרו, אומר הזוהר הקדוש, לא מתגלה הרושם של הברית הקדוש, של עטרת היסוד, שהוא סוד האות יוד, שמשלים את הרושם שמאיר באדם. כאילו בזוהר מקום אחר אומר, אם אתה תיקח אדם שיעשה ככה, זה כמו האות שין. שיעשה ככה, זה כמו האות דלת, ואז מאיר בו שם שין דלת, ואז איפה היוד כדי שיוסיף לשדי? זה הברית מילה. אז אם כן, ברגע שאדם לא עשה ברית מילה ולא מתגלה עטרת היסוד, הרי הוא חס ושלום שין דלת ולא שם שדי. אבל כאשר מתגלה בו אותו הברית, אז הוא נהפך להיות לשם שדי. וכיוון שהגיעו לכאן למראה, מה כתוב? שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסעו. דהיינו, נכנסו ישראל לשני חלקים קדושים על ידי אותו הגילוי שפרעו עצמם והתגלה הרושם שלהם שיתר את היסוד שנקרא חוק ומשפט. חוק כמו שכתוב, ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה, ומשפט כמו שכתוב, משפט לאלוהי ישראל, ושם ניסרו באותו האות קדוש כמדת אמר, כי חוק לישראל הוא. זאת אומרת, שימו לב, יש פה אות. אות אחת זה שבת, אות אחת זה הברית מילה. וכדי שיוכלו ישראל להיכנס לקבלת תורה, אם כן קיבלו את השני אותות, שני עדים
שהם כביכול יהודים, ולכן בזכות זה קיבלו את התורה. אם כן, קיום מצוות שבת היא דווקא לישראל, שהם מולים, כן? גוי ששבת כתוב דינו מיתה, כן? לא עשה חן לכל גוי, משפטים בעל ידעון. לכן, בד בבד, עם קבלת מצוות השבת, ציווה אותם גם על הפריאה כדי שיוכלו לקיים את מצוות השבת. זאת אומרת, נראה מתוך זה שקודם כל ציווה אותם על פריאה, ואחר כך שפרו, ציווה אותם גם כן על השבת. אם כן, יש בעצם אותות בין הקדוש ברוך הוא לישראל. זה ברית מילה, שבת וגם תפילין, כן? אבל לעולם צריך שאדם יהיה עם שני אותות, כן? כמו שנאמר, על פי שני עדים או על פי שלושה עדים יקום דבר. לכן בשבת עצמה אין צורך בתפילין, כי השבת עצמה היא נהפכת לאות. זה אות במקום התפילין. לכן כתוב בתיקוני הזוהר, בעמוד מונחת, כתוב ככה, מי ששומר אות ברית בכל מקום שהוא, בין בברית מילה ובין בשבת ובימים טובים, הקדוש ברוך הוא שומר עליו, ובגלל כן, בכל מקום הוא מכסה עליו מסונאיו, כמו שכתוב, בצל שדי התלונן, ככה כתוב על משה רבנו שהתלונן, כביכול לן, בצל שדי, בצל הבריתות האלה. כן, כיוון שעדיין מצוות תפילין לא ציווה אותם, לכן כדי לזכותם ולעמידם בהר סיני, בעת קבלת תורה עם שתי אותות כבר קיימים שהם ברית ושבת, צובו במרה על הפריאה ומיד אחרי כן על השבת, ולכן מוכרח היה שהתורה תינתן בשבת דווקא. התורה עצמה גם כן ניתנה בשבת כדי שיהיה אות קיים בזמן המתן תורה, כי אם לא, כנראה שהיה מצווה אותם לעמוד בהר סיני עם תפילין. לכן, דעת חז"ל הייתה שהתורה ניתנה ביום שבת, ואפילו שהוסיף משה רבנו יום אחד מדעתו, תנו ברבנן, גמרא שבת, דף פ"ו, בשישה בסיוון ניתנו עשרת הדיברות לישראל. רבי יוסי אומר, בשבעה בו, כן? באותו שנה, כן, כביכול חג השבועות, חל בשבעה בסיוון ולא בשישה בסיוון. אמר רבא, לכו לאלמה, בשבת ניתנה תורה לישראל. כתיב אחר, זכור את יום השבת, וכתיבתם, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים. מה להלן בעיצומו של יום, אף כאן בעיצומו של יום. היום שיצאו ממצרים היה יום שבת, כביכול זה יום שמשתחררים מכל העבדויות, ומתן תורה היה גם כן ביום שבת. אז בעניין זה יש בעצם שתי מעליותות. כאילו חג השבועות שיש בו הערה גדולה יותר מכל החגים, הוא לא חג שניתן בו תאריך מתי לקיים אותו, אלא הוא ביום החמישי מספירת העומר. כן? ולכן בעצם שברגע שנגמר ספירת העומר, אז אתה מקבל את את התורה, כן? את חג השבועות נקבע ביום הזה. ולכן כאשר היו באותו זמן ביציאה ממצרים, בעצם יום שישי היה יום החמישים מקריאת ים סוף, ואז יום שבת עצמו היה יום החמישים ואחד. אז זאת אומרת שחג השבועות באותו זמן חל בחמישים ואחד, כי ספרו גם את היום החמישים. אבל אם כן, יוצא פה בדבר הזה שיש פה שתי מעליותות. זה היה גם חג שבועות וגם זה שבת. בשבת כידוע יש עליית העולמות, מה שאין כן בכל החגים כולם. ומאחר וכל חג חוזר את אותה הערה ראשונית שהייתה בעת היווסד החג, הרי השילוב הזה של מתן תורה ושבת נתן הערה עצומה לכל הדורות. זאת אומרת, יצא פה מי שמכיר את הכוונות של חג השבועות, בעצם בספירת העומר חוזרים על כל האורות שקיבלנו בפסח במתנת חינם, אבל הפעם בעבודה הפרטית שלנו, ואז בשבועות בא הזמן שהתיקון ובטבילה במקווה מקבלים אורות עצומים פי שלוש מחג הפסח.
זאת אומרת, מקבלים את כל הכתרים שם, ואת הכתר העליון, זאת אומרת, בחג הפסח, בשביל רק להעביר את הדברים, המצות זה מוכין דאבא, והיין זה מוכין דאמא, ואילו מוכין דכתר בכלל לא נכנסים, ובחג השבועות נכנס גם כל הבחינות של הכתר, שזה הערה עצומה, אם כן, הפעם הראשונה, שהיה מתן תורה, מתן תורה היסטורי, זה חל בשבת וזה נהפך להיות לחג השבועות וזה נותן הערה לכל השנים של שבת וחג השבועות ולכן וספרתם לכם במוחרת השבת, הנה זה עוד תירוץ, עכשיו עלה לי בראש למה התורה כותב וספרתם לכם במוחרת השבת בכלל אותו שבת שהיה שם מתן תורה מתחיל ספירת העומר, כמו שספירת העומר הראשונה הייתה אחרי השבת שבו ניתנה תורה, ואחרי מחרת השבת זה יום ראשון, כך בעצם כל פעם מחרת השבת, אף על פי שזה לא ממש שבת בראשית, אלא האחר נקרא שבת, ולמחרתו מתחילים בספירת העומר ולא מחכים לשבת בראשית. כן, שבת, באה המנוחה, נגמר המלאכה, פירוש הדברים, בשישה ימים הקדוש ברוך הוא בורא בכל יום חדשות והמציא בכל יום דבר מחודש שלא היה מקודם וזהו שנקרא שעשה בו מלאכה, היינו שחידש בו דבר חדש שלא היה מקודם וביום השבת לא עשה בו בריאה חדשה שלא הייתה מקודם אלא אז התחילה בריאת העולם להיות בסדר כמו שהיו בשישה ימים הראשונים שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית ובכל רגע ורגע הוא ממציא את העולם יש מאין והחילוק הוא שבשישה ימים ברא בו דבר חדש מה שלא היה בו קודם ומאז ועלה בוראו בכל רגע, כן? על התמונה שהיה עולם ברגע הקודם כטבעו וכסידורו בלא שינוי זאת אומרת, יש פה בכל רגע ורגע יש פה חידוש בשישה ימים בראשית מאז והלאה הוא בורא אותו בהתאם לתמונה, למציאות שהייתה כן, אומרת, בכל יום תמיד מחדש מעשה בראשית, אבל החידוש של מעשה בראשית היה כפי התבנית שהייתה בשישה הימים שבו נברא העולם בהתחלה. שבת באה, והיא נפש, זאת אומרת, אין פה חידוש, אין פה שום דבר חדש, הכל ממשיך בהתאם לאינרציה, כן? תורה ניתנת בשבת, ביום שבו אין חידוש בטבע, כן? העולם, אותו דבר, עולם כמנהגו נוהג, אלא המאמרות שבהן נברא העולם, בעשרה מאמרות הרי נברא העולם, הם חוזקו בכוח הדיברות של מתן תורה. זאת אומרת, באו עשר דיברות, וכל דיברה חיזקה מאמר אחד, כן? יש במקום שעשיתי איזה עריכות דברים, הסברתי איך כל דיברה מחזקת מאמר, לא כאן המקום להעריך בדבר הזה. אבל בכל אופן זה מאוד מעניין, כה אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי, כן? זאת אומרת, אם לא בריתי יומם ולילה, שזה התורה, חוקות שמיים וארץ, שמס היה עשרה מאמרות, לא היו מתקיימים. הכל היה, העולם היה עומד ורופף עד שבא השבת וחזקה את מעשה בראשית. אמר רבי אבאו בשם רבי יוחנן שיצא לקדוש ברוך הוא את התורה, ציפור לא צבח, עוף לא פרח, שור לא גאה, זאת אומרת כל בעלי החיים נדמו מהשמעת קול, אופנים לא עפו, שרפים לא אמרו קדוש, קדוש, הים לא נזדעזע, הבריות לא דיברו, אלא העולם שותק ומחריש. ויצא הכל אנוכי השם אלוהיך, וכן הוא אומר, את הדברים האלה דיבר השם אל כל קהלכם, כל גדול, ולא יסף. אמר רבי שמעון בן לקיש, מהו ולא יסף? אלא כשאדם קורא לחברו, יש לקול שלו בת קול. זאת אומרת, יש הד, כן? הקול הוא קול חוזר, שפגע בעצם באיזה משהו, והוא חוזר. אבל כשהקדוש ברוך הוא דיבר את עשרת הדיברות, לא היה הד. מה זאת אומרת לא היה הד? מתי דבר יש לו עד? הנה פה עכשיו עשו פה שיפוץ, קצת הוכנו פה את בית הכנסת, אני שומע עד, כן? כאילו הוא פוגע בקיר וחוזר אליי. אבל... מקום פתוח, אז אין. מקום פתוח, כן, אין עד, אין כאילו יש לך ער ממול שהער הזה יכול לספוג ולהחזיר בחזרה. זאת אומרת, אתה צריך את זה משהו שיקבל ויחזיר בחזרה, ריבאונד. אלא אם כן,
אם הכל היה עכשיו חודר לתוך העצם, אז לא היה, לא היה בעצם עד, נכון? במתן תורה, זה היה קדושה כל כך גדולה, וזה היה התפקיד שלו, היה להעמיד את המציאות שלא תתרופף. הכל של הקדוש ברוך הוא שאמר את עשרת הדיברות, חדר לתוך המציאות, ולכן לא היה עד. זה היה הסיבה שלא היה עד. לכן, שני דברים. הכל שיצא מפי הקדוש ברוך הוא לא היה קולו בת קול. כשדיבר הקדוש ברוך הוא על הר סיני, השתיק את כל העולם כדי שידעו הבריות שאין חוץ ממנו, ואמר, אנוכי השם אלוהיך, כן? זה בעצם הכל חוזר אל השורש, שהאדם נברא כדי, שהעולם הזה נברא כדי שקיום, לקיום התורה והמצוות, כן? אז לכן, כשירדה תורה לעולם, חזר הכל למצב של מנוחה, למעלה מסדר השתלשלות, לכן שום דבר לא יצא מהכוח אל הפועל, כדוגמת השבת שהיא סוד המנוחה, ואין בה מלאכה שמחדשת דבר, הוא מציע הכל מן הכוח אל הפועל, והיה בסוד אור פשוט, למעלה מהתחלקות, בחינת אנוכי, עצמות אור, אין סוף ברוך הוא ששם חוזר הכל לשורשו, ולמחשבתו הראשונית בתחתית הבריאה, ושם נתקן, ואחרי מתן תורה, פסקה זוהמתם, ותוקן חטא אדם הראשון. אבל מה? כל הבריאה כולה בלעה את כל השם, ושהיא בלעה את כל השם, כאילו כביכול, המציאות הזו של האנרציה שהייתה בבריאה, שבאה למשל סוג של, אני יודע, אלקטרון עכשיו, צריך להסתובב במהירות של 50,000 קילומטר לשנייה, סביב הגרעין של אטום, מהירות עצומה, מי נותן לו את הכוח הזה כל הזמן? וזה היה אמור להיעלם הכוח הזה, להשתחק. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן את עשר הדיברות, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא נתתי, ובעשרת הדיברות האלה חיזק את המאמרות, שיחזיקו מעמד לפחות 6,000 שנה ועלמה, ואחד חרוב, דהיינו שהעולם הזה יתקיים 6,000 שנה לפחות כדי שיגיע הבחינה של התיקון אל הסיום שלו, וכל יום יום שמתקרב אל האלף השישי, האלף השביעי סליחה, אנחנו נמצאים באלף השישי לקראת הסוף שלו, אז אנחנו מתקרבים עוד ועוד יותר לגאולה. אם כן, ראינו מהמדרש הזה שהשתיק הקדוש ברוך הוא את הטבע. כשדיבר נבלע קולו, בתוך הטבע באופן שלא נשמע עד לקול שלו. כי בליעה זו פירוש שהעולם ממשיך להתנהג בדרך הטבע ובחוץ לא נגלה הכל. דהיינו עולם זה מלשון נעלם. שהשם יתברך גם אחרי מתן תורה נעלם בתוך העולם. אבל בפנימיות חכמי התורה יכולים עכשיו לגלות את ההוויה שבטבע. ברגע שהוא דיבר הוא הכניס לכביכול את ההוויה לתוך הטבע, הוא הפך את זה למעבר יבוא, כי הטבע גימטריה אלוהים, וכאשר שם הוויה נכנס כביכול בתוך שם אלוהים, הוויה אלוהים גימטריה 112, גימטריה יבוק, ייחוד, ברכה וקדושה, ראשי תיבות ייחוד, ברכה וקדושה, יבוק שזה הוויה אלוהים. דיינו, בכל דבר עכשיו מהטבע אפשר ליצור ייחוד, ברכה וקדושה, דיינו אפשר לראות בו ייחוד, אפשר לקבל ברכה ממנו, ואפשר להתקדש דרכו, ולראות בכל דבר את הכוח הפועל שמניפה, לראות בכל דבר אלוהות ממש. אז מרכז ותמצית התורה זה למעשה עשר הדיברות. עשר הדיברות נתנו לעולם את המהות הפנימית שלו, המאמרות שבהן נברא העולם נתנו לעולם את הגשמיות שלו, דהיינו המאמרות והדיברות ששניהם ממקולו של הקדוש ברוך הוא, שבחסידות מבואר, שעשרת המאמרות זה כביכול דיבורים מהשפה לחוץ, ואילו עשרת הדברים הם דיבור מה שנקרא מעומק דליבה, כן? כותב השלה הקדוש, העריך הזוהר הקדוש לבאר כי עשר דיברות מכוונות לעשר מאמרות, וזה נאמר, עשרה עשרה הקף בשקל הקודש, כי עשרת הדיברות ועשרת המאמרות ביחד הם קף, קף הקודש, כמה זה קף בגימטריה? עוד קף, 20. 20, וכן תכתוב 20, עין, שין, ריש, יוד, מהם, זה קטר, עולה גימטריה 620. יוצא אבל 20 זה 10 ועוד 10, שזה בעצם יוצא אחדות אחת, שהיא מגלה את גילוי הקטר. יוד מלואה, יוד וו דלת, עולה כף, עולה 20, ו-20 האלה זה 10 ו-10. והדבקות בהם, בעשרה מאמרות, בעשר הדיברות, זה ישראל. מי שיכול להידבק בשני הבחינות האלה, זה רק ישראל. למה? כי כל הגויים יש להם את עשרת המאמרות. אבל אין להם את עשרת הדיברות, כי הם לא קיבלו תורה. הלך אליהם, רצה לתת להם תורה, הם לא רצו לקבל. אז אם כן, להם יש רק עשר.
לעם ישראל יש את ה-20. 10 מאמרות נברא חומר הגשמי. בעיקר האדם, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. למה? כי ב-10 הדברות נברא בהם נשמת ישראל. נשמת ישראל שיכולה להיכנס בתוך בחינת האדם, בתוך בחינת יצור גשמי. אם כן, זה בעצם מה שמביא קדושה לעולם, כמו שנאמר, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. חיים, המושג חיים נקרא רק כאשר דבקים בהשם אלוהים. מי שלא דבק בהשם, אף על פי שהוא ספורטאי טוב, הוא רץ, עושה דברים, הוא לא נקרא שהוא חי, הוא נקרא מת, מת מלך, כי רשעים בחייהם קרויים מתים. בדרשו חז"ל, יום השישי באי הידיעה, כל שישה ימי בראשית תלויים ועומדים הדבר בסיוון. כך כותב הזוהר הקדוש. יום השישי, מה שונה? בכל הימים שלא נאמר בהם, היי, לא נאמר יום החמישי, יום הרביעי, יום השלישי, יום השני, יום הראשון, אלא יום השישי, וילכו לשמיים וארץ וכל צבאם. אלא כאן כאשר השתכלל העולם. בעצם ביום השישי, העולם הזה הגיע לשלמותו, ולכן זה השישי. שישי זה וו, נכון? וו זה שש, גימטריה שש. השישי זה אי וו, אי וו, וו אי, זה ייחוד קודשה וריחו ושכינתה, כן? להיות הכל אחד, ויחולו השמיים והארץ, נעשו הכל אחד, התקללו מהכל, השתלמו מהכל. אם כן, האי הזה שמופיע שם, רמז לעולם הזה שנברא ב10 מאמרות, שהעולם הזה נברא בהי, בסוד אלת ראש שמיים וארץ, בהי ברם, אל תגיד בהי ברם, אלא בהי ברם, כן? האי הזו יכול לפתור אותה בשלוש צורות, אי א', אי י' ואי ה'. מי דכתיב אי אי? זה אי כפולה, פעמיים חמש, אי אחד מצוות בין אדם למקום, ואי אחד מצוות שבין אדם לחברו בעשרת הדיברות, כן? והעבר, רמד עשרה דיברות שהיו על הלוחות, שהיה עומקם שישה טפחים, כן? כן, רוחבם ושטחם בעצם היה 36 בסוד וו כפול וו, וו עומקם ווו רוחבם, זה ביחד שטח שלהם, וו כפול וו, שש כפול שש, 36, בסוד למד וו צדיקים שבדור, כן? שם שם לא חוק ומשפט, הלא הזה זה בעצם לוחות הברית שהם שש על שש שהם בחינת 36. אם כן, יום השישי, השישי, אי וו, זה וו בסימן, בא וחיבר הזכר ואת הנקבה, 10 הדיברות עם 10 המאמרות, והיה האוהל אחד. פרשת מרה היא באה ממש אחרי שירת הים, אחרי בשלח, באה שם העניין של מרה. למה הצטוו במרה, כמו שאמרנו, על השבת, על הדינים, על פרה אדומה? אנחנו כבר הבאנו כמה הסברים, ואולי בואו נסתכל קצת מזווית אחרת על הדברים האלה. כאילו, הבאנו את ההסבר הזה שבעצם השבת והעניין של הפריאה היה בשביל להביא אותם להיות מסוגלים לקבל את מתן תורה, וגם יש פרה אדומה להביא אותם למצב שיוכלו להיות טהורים כשהם מקבלים את התורה. 3 ימים הם פורשים מהאישה, מרי יוסף שטהרה מזים עליהם מי נידה, והם יכולים להיות טהורים לקבל את התורה. אז אם כן, היה פה הכנה. כל העניין של מרה זה סוג של הכנה. ידוע שכאשר השבטים מכרו את יוסף הצדיק, נגזרה עליהם גלות. כן, מידה כנגד מידה. אתם דחיתם את יוסף הצדיק, אתם תדחו מהארץ שלכם, תדחו מארץ החיים. הם גרמו שיוסף הורד מצרים. היסוד, יוסף הוא סוד היסוד, כן? תחשבו. הגילוי שהיה עד עכשיו זה אברהם, יד ימין, יצחק יד שמאל, הגוף זה יעקב. ואז, במקום שיהיה משה ואהרון ואז יוסף, התגלה יוסף לפני משה ואהרון. זאת אומרת, היסוד התגלה בהיסטוריה לפני הנצח והעוד שהם משה ואהרון. אבל הרגליים הם נקראים תמחין, הם תומכים. אי אפשר ללכת בלי רגליים, אי אפשר לזוז מקום בלי רגליים. אז כביכול ברגע שהיסוד יוסף התגלה לפני נצח ועוד שזה משה ואהרון, נפלו למצרים. במצרים העלו אותם משה ואהרון, שזה השני הרגליים, אוקיי? לכן משה ואהרון לוקחים את עצמות יוסף, את עצמות יוסף, את עצמות היסוד, כדי להחזיר אותו בחזרה
ממצרים לארץ ישראל כדי שתהיה קומה שלמה. אברהם, יצחק ויעקב שהיו בארץ ישראל, משה ואהרון שעולים לארץ ישראל, ויוסף שהתעצמות שלו לוקחים ממצרים לארץ ישראל. ואז בארץ ישראל נהיה שלמות של כל הקומה, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, שבעצם נשארים מחוץ לארץ ישראל, שזה התמחין, למה? כי אם הוא נכנסים לארץ ישראל, הקומה הייתה שלמה, היו משתלטים על כל העולם, על כל הארצות, הקיני, הכניזי והקדמוני, אבל כיוון שלא נכנסו לארץ ישראל, זכו לכבוש רק שבע עממים, ועד היום הנחלה שלנו קטנה, במקום שיקבל את לבנון ואת כל עיראק ואיראן, אנחנו נמצאים בתוך מצומצמים, ועוד בתוך הצמצום הזה רבים איתנו, ועוד יש מי מאיתנו באים לפה להפגין כדי שניתן את הארץ לערבים. הכל פה מבולבל, כל זה למה? משה ואהרון מחוץ לארץ ישראל, כאילו עיקר תורה עדיין מחוץ לארץ ישראל ולא בארץ ישראל. אם היה אפשר להתפשט, שהיה מדבר סיני בידינו, היה המצב הרבה יותר טוב, אם שם נמצאים משה ואהרון, לא ברור בדיוק איפה המקום, אבל בוודאי שהמצב הרבה יותר טוב שארץ סיני ביד שלנו. בכל אופן, האחים גרמו שיוסף הורד מצרימה, פרמו בעוד ברית קודש. זאת אומרת, עצם העובדה שהוא, יוסף, הוא ברית קודש, והוא צריך לעמוד בפני ניסיון שיש את פוטיפר ונוציא 10 טיפות, כן? ויפוזו זרועי אדם, אם כן, יוצא מהדבר הזה שכביכול לפגמו בברית קודש, והתנכלו אותו לעמיתו, לעמיתו, מי זה אותו? אותו זה אות וו, אותו לעמיתו. והתנכלו לעמיתו, מה זה אותו? מה זה המילה אותו פה מוסיפה לנו בהבנה של הדברים האלה? והתנכלו לעמיתו. שנאמר, והתנכלו אותו לעמיתו, תקרא את זה, והתנכלו אות וו לעמיתו, דהיינו רוצים להמית את היסוד. לפיכך, מחר אותם הקדוש ברוך הוא בידי הגויים, ומשלו בהם אסונים, וכיוון שגלות מצרים זה שורש של כל הגלויות, אלה שמות בני ישראל, אבאים מצרים, מה זה אבאים? ראשי תיבות, ה' הידיעה, ב' בבל, א' אדום, י' יוון, מ' מדי, כל הגלויות של עם ישראל, הכל מרומז בתוך גלות מצרים. שכל ארבע גלויות הסתובבו ובאו מעוון מכירת יוסף, כמו שכתוב, השלושה פשעי ישראל, ועל ארבעה לא אשיבנו על מכרם בכסף צדיק, גרמו ארבע גלויות. והנה, בשעה שיצאו ישראל מצרים, עדיין לא נתקן חטא מכירת יוסף. כן? זאת אומרת, זה עוד לא נגמר, עדיין העוון הזה עומד ותלוי. איך אנחנו רואים את זה? 800 שנה אחרי יציאת מצרים, עמד אותו השר, והכריח את הריגת 10 הרוגי מלכות בגלל שמכרתם את האח שלכם, איפה שילמתם על זה? ואם לא שילמתם על זה, תביאו פה עכשיו 10 אנשים כנגד 10 אחים שמכרו אותו, צירפו את השכינה איתנו, 9 ועוד 1, וישלמו על זה על מכירת יוסף. אם כן, רואים שכשיצאו מצרים, זה היה 800 שנה לפני אותו השר, ודאי שעדיין אבון מכירת יוסף עדיין לא נתקן. השלושה פשעי דמשק, השלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו על מכרם בכסף צדיק גרמו לארבע גלויות. אם כן, יוצא עכשיו ישראל עדיין לא מתוקנים, עדיין לא נתקן העניין של מכירת יוסף, לכן באמת לא היו עדיין ראויים לצאת ממצרים, אלא שזכר להם הקדוש ברוך הוא את בריתו והוציאה. מי זה בריתו? זה יוסף. לכן משה שראה שכל ישראל עסוקים בביזת מצרים ואף אחד מהם לא משתדל להוציא את אהרון יוסף הצדיק מארץ הטומאה, הוא יודע שאם הוא לא יביא את אהרון אי אפשר לקרוא את ים סוף, ראה הים והנוס, מה הוא ראה? ראה את אהרונו של יוסף, אי אפשר לצאת ממצרים בלי אהרונו של יוסף. אז בזמן שכולם עסוקים בביזה, כמו בטורקיה עכשיו, כן? ששם עסוקים בביזה, אז הוא עסוק עכשיו בארונו של יוסף. לפי ציוויו לפני מותו, חיפש והוציא ארונו של יוסף מצרים, וכך דורשים חז"ל. וחכם לב ייקח מצוות. מי הוא חכם לב? זה משה רבנו שנאמר, ויקח משה את עצמות יוסף. בזכות זה, בזכות הדבר הזה שקח עצמות יוסף, מיד ויסעו מסוכות. כאילו שהוא מוציא אותו ממצרים, לא יכלו ישראל לצאת ממצרים, לכן גם היה לו נפקד שלא ראה את ארונו של יוסף. ואז הם מגיעים למרה.
שלושה ימים אחרי קריאת ים סוף. באה עמידת תלמידים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרת, ריבונו של עולם, איך ישראל יוצאים מן הגלות? שהרי כתבת בתורתך שבע על חטאותיכם. יש פה עכשיו נקמה צריכה להיות פי שבע. יש להם לסבול על ברית הקודש שחיללו אותו של יוסף הצדיק ודחו אותו לארץ טומאה. ואם כן, איפה הדבר הזה? שבע על חטאותיכם. אמר להם הקדוש ברוך הוא מתנה טובה שבבית נזאי ושבת שמע. והיא תכפר עליהם. יקבלו ישראל את השבת במראה, יהיה כפרה על הדבר הזה. אם ישמרו אותה, וצריך להבין למה דווקא שבת, תכפר על העניין של מכירת יוסף הצדיק. יוסף הצדיק הוא תיקן שבת במצרים. הוא ידע שעבדים קשה להם לעבוד ככה, 24/7. לכן נתן להם יום אחד מנוחה. הוא כבר ידע מה שעתיד הקדוש ברוך הוא לתת את, את השבת ישראל. כי ידע שהקדוש ברוך הוא ברא שישה ימים בעולם, הוא ברא בשישה ימים ונפש, לכן נתן להם את יום השבת כדי להכין אותם, לנוח, וגם העבדים במצרים עתידים להיות יהודים. אז יהיה להם יום מנוחה, וזה יום השבת. כן? ולכן... מה? כן, כן, ולכן כתוב יוסף, שמתכן את היוסף, יוסף את הזה, בדיוק, הוא אומר להם, אומר לה, תבוח טבח, תכין טבח, כמו שתכין צ'ון, תכין להם משהו שיוכל בדיוק, ערב שבת זה היה. והיה ביום השישי, הוא הכין באמת את העניין הזה לשבת, וגם משה כתוב שהוא דיוקנה של יוסף, יש בו בחינה של המראה של יוסף, למה? אתם יודעים שמשה רבנו, הוא נחשב מבחינת קבלה, יסוד דאבא. יסוד דאבא זה מבחינת כאילו אבא זה החוכמה, זה ספירת חוכמה, ויסוד זה כאילו הקישור אל החוכמה. היסוד זה קישור. יוסף הצדיק זה יסוד דזה, אוקיי? יוצא שבהם שניהם יסודות. באמת, מי שמכיר קצת את הכוונות יודע שהיסוד דאמא נגמר בחזה דזה, יסוד דאבא חודר אותו ועובר עד היסוד דזה, ועטרת היסוד דאבא נכנסת בתוך יסוד דזה. ולכן מי שמכיר את כוונות פורים, כל הסיפור הזה של יסוד של אבא שיוצא החוצה ומאיר לעולמות, כל זה בחינת סוד הפורים. ואם כן, יוצא פה בתוך הדבר הזה שיוסף ומשה זה שני יסודות. זה יסוד חוכמה, יסוד אבא, גבוה מאוד, עמוק מאוד, וזה יסוד דזה יותר עמוק. אם כן, שניהם. לכן יכול לבוא משה רבנו, שהוא הבחינה הזו של יסוד דאבא, ולתקן את מה שתלכלו בעניין הזה של היסוד, על ידי זה שבא ומביא את התורה לעם ישראל. לכן על יוסף נאמר שם, וזה לך האות. איזה אות? אות ברית. שאחרי הוא ימין אותו לתקן את הבחינה של האות, לכן יוסף מייסד במצרים, את יום השבת בבחינת יסוד דזה שמייסד את יום השבת, שלא יעשו יום א' בשבוע מלאכה, זה אומר ישמח משה במתנת חלקו, כן? אז מה שכתוב ישמח משה במתנת חלקו, אומר המערכו, משה שואל פרעה שייתן לישראל יום אחד בשבוע שינוחו בו במלאכת הלבנים, בשביל להם כוח לעשות את המלאכה היתרה בשישת הימים, כיוון ש... יוסף כבר תיקן לפני כן, בערך 80 שנה לפני כן, אפילו יותר, 200 שנה לפני כן, הכין להם את השבת. לכן הודה פרעה בעניין הזה ונתן למשה את יום השבת שבו ינוחו העבדים מעם ישראל. שבאו למראה, עוד פעם חוזר הכיתור הזה של מכירת יוסף. מיד נותן להם הקדוש ברוך הוא את השבת לתקן את החטא הזה. ולכן מזה נדייק מדוע מה תורה בדיברות הראשונות, כי ששת ימים עשה השם, שזה מעטה ציווי השם לעמו. ובלכות השניות אמרה התורה, כי עבד היית, על כן ציווך השם אלוהיך לעשות את יום השבת. זכר ליוסף ולמשה במצרים, שיסדו את השבת לעם הנאנקים. כן, יוסף ייסד את זה, ובא משה אחר כך לפרעה, וחידש את העניין הזה מחדש. מה שתיקן גם דינים במראה, גם זה תיקון יוסף. זה שנרמז שהדינים מתחילים באלו המשפטים, כי תגנה עבד עברי. הנה יוסף, שנמכר לעבד, הוא העבד העברי הראשון שמוזכר בתורה, כן? אם כן, זה מתחיל המשפטים האלה. מה? יוסף מוזכר ראשון. כן, זה מה שאני אומר. יוסף הוא העבד העברי הראשון.
בכל אופן, תראו איזה קומבינות יש פה. יש פה מלחמת, מלחמת עולם בין הקדושה לקליפה. בא יוסף, סליחה, בא משה, לוקח את עצמו את יוסף כדי שיקרא ים סוף, נכון? אבל דווקא החטא של מכירת יוסף גרם להם שעשו עגל. איך? כשזורק משה טס של כסף שהיה כתוב עליו, עלי שור, הוא שולח, זורק אותו ליאור, עלה ארונו של יוסף מן הנינוס. שם היה שקוע. אבל בא מיכה של פסל מיכה שהיה במצרים, ולקח, לקח מיכה וזרק תוך האש ויצא עגל. אגב, אחר כך מיכה עושה את, את פסל מיכה המפורסם, ומי היה העוזר שלו, הלוי, שעזר הוא לעשות את כל, את כל המהלך שם? אתם יודעים מי זה היה הלוי הזה? זה היה נכד של משה רבנו. זהו, מה זה איך ייתכן? ייתכן, התורה, חביבי, מי שלא מתאמץ, בורחת לו. אבל אני אומר, תשימו לב שיש פה קטע בין, בין הארון של יוסף לבין העניין של פסלים, עגלים, עניינים. פלא גדול, כדוע, זה לעומת זה עשה אלוהים. כאשר באה קדושה גדולה, ניתן להם כוח שקול לקליפה. עצמות יוסף, הארון של יוסף היה אמור לקרוע את הים סוף מבחינת קדושה גדולה, אבל באה הקליפה ואומרת, מה פתאום, אתה מאבד פה את הסטטוס קוו. אם אתה רוצה עכשיו לתת להם כזו קדושה, תן גם לנו כוח. אתם רוצים כוח? הנה, קחו את הטס הזה, נראה מה תעשו עם הטס הזה. יודע הקדוש ברוך הוא שמתן תורה תתגבר עליהם הקליפה משום שקדושה גדולה יורדת בהר סיני, לכן אין דבר כזה שקדושה גדולה תרד בלי שתרד גם כוח לקליפה. לכן נתן כוח הסמך במקטרג. כמו שאומר המדרש, וירא העם כי בושש משה. בא שש שעות, נתכנסו 40,000 שעלו עם ישראל, ושני חרטומי מצרים שהיו עמהם, שהם יונוס ויום ברוס, רק נראית את השם הזה, רועדים אמות הסיפים, שהיו עושים לפני פרעה כל אותם כשפים, לכן כתוב, ויעשו גם הם חרטומי מצרים בלעתיהם. נקראו כולם על הארון, שנאמר ויקרא לעם על הארון ויאמרו. הוא לא, משה רבנו כבר לא יורד. אותו היום היה יום ה-40, היה בשש שעות ביום. אמרו להם הארון לכו, רגע, עוד מעט הוא יורד, נתנו לו עוד שש שעות. לא השגיחו. ויש אומרים שעמד שטן והראה להם דמות מיטתו מנהר. ממה שאמרו, זה משה האיש. מיד עמד חור וגער בהם, עמדו עליו והרגו אותו, את חור. אם כן, יוצא פה שזה לעומת זה עשה אלוהים, נתן את מתן תורה, מצד שני נותן כוח לסמך מהם לעמוד ולקטרג. אם לא, נגמר העולם, נגמר המשחק. אז שרוצים שהמשחק יהיה מעניין, עושים כוחות שווים. אם הכוחות לא שווים, המשחק מאבד את, את העניין שלו. אם כן, ללא ארונו של יוסף, לא היה, נפקד ישראל. אבל על מנת להוציא את ארונו של יוסף, משה משתמל בשמות קודש. ועם השמות קודש האלה, עושים הערב רב את העגל. זאת אומרת, אתה רואה שבשתי הדברים האלה, חרב פיפיות, דוקר מכאן ומכאן. אם כן, באה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ואומרת, רגע, גם אבון העגל זה מידה על מכירת יוסף. זה, אין פה תיקון לישראל. הנה, אתה עכשיו אלה שיוצאים ממצרים, עושים את העגל, והעגל הזה זה בגלל מכירת יוסף. אם כן, איך אתה מוציא את המצרים? עדיין לא תם אבונו של יוסף. לכן, מקדים הקדוש ברוך הוא רפואה למכה. נתן להם בישראל מצוות פרה אדומה. תבוא האם ותקנח את צועת בנה. זאת אומרת, הוא נתן עכשיו איזשהו דרך של טהרה למרות שאתה תמה. זאת אומרת, אם לא היה את הדבר הזה, אדם שהיה נטמע, גמרנו, טומאת עולם. היום אנחנו כולנו טמאי מתים, אין פרה אדומה, אין לנו דרך להתאר. כאילו, הר הבית אי אפשר לעלות עליו, כולנו טמאים. אז אנחנו נמצאים עכשיו בפלונטר, פלונטר גדול מאוד. אז אם כן, יוצא פה שבגלל פרה נרמזים כל הארבע מלכויות גם כן. כמו שכתוב הזוהר הקדוש, הרי שהראה להם הקדוש ברוך הוא, אם לא יתקנו את מעשיהם, מה יקרה? איזה גלויות יבואו עליהם? לכן מיד הזהיר על שבת, שאמר הקדוש ברוך הוא, עד אנה מענתם לשמור מצוותיי. כן? שמור שבת, זה כאילו שקול לכל התורה כולה. רמז מכאן שלא ישמרו את השבת,
סופם לצבוח ארבע פעמים עד אנה, בארבע גלויות, כמו שכתוב, בירמיהו, ישמרו בנפשותיכם, ואל תסעו מסע ביום השבת, והבאתם בשערי ירושלים. שבגלל זה יאלצו לעשות מסע בארבע גלויות, משום שלא שמרו את השבת. זאת אומרת, אתם תיסעו מסע בירושלים, תרצו עכשיו שהמדינה תרוץ 24/7, פה ארץ ישראל, דרך אשר עיני השם אלוהיך הבא מראשית שנה ועד אחרית שנה, שפוגעים בשבת, נפגע קדושת הארץ. שפוגעים בברית, בעריות, פוגעים בשבת. עכשיו לך תעשה עכשיו מצעד התועבה ביום שבת. כן? אז מה? בוודאי שהארץ נפגעת. אז דיברנו על זה בשיעור שעבר, שהמרה, המושג מרה, זה כנגד ארבע מרות. יש מרה לבנה, שזה דחות, יש מרה שחורה, עצב, זה בת חול, יש מרה אדומה, שזה בכבד, ומה עוד יש? יש מרה ירוקה, כן? שזה מיץ מרה, כן? אז אם כן, יוצא שהמצוות, זאת אומרת, קודם כל הבריאות של הבן אדם, זה לעשות בלנס בארבע אמרות. ישראל צריכים לקבל תורה בסיני. וקודם מתן תורה, רוצה הקדוש ברוך הוא לקדש את הנשמות של עם ישראל, להכין אותם שיהיו ראויים לקבל את התורה כמו שצריך. ואין דבר שמקדש ישראל כמו השבת. בסוד מקדש השבת וישראל. נתינת השבת, קודם מתן תורה, זה בעצם סוג של הזמנה, לקבל הזמנה לחתונה. בהזמנה כתוב, נא לבוא בלבוש הולם, זה השבת. אתה רוצה לבוא לקבל מתן תורה? תבוא בלבוש הולם, או כתבו אנשים, לבוש צנוע, יהלום את האירוע, כן? עשו מזה גם כן איזה ראשי תיבות, כאילו, חרוז. חרוזים, כן. וחמת עצבות גם כן, אי אפשר לקבל את התורה. שבת זה יום שמח, אתה שותה, אוכל, נהנה, שר, כן? זה יום שמח. אז השבת זה עולם התענוג, ואז ויבואו מראתה. ויבואו מראתה, היינו מרה שחורה. ואנחנו אומרים תמיד, איכסה מיכסה פיכסה, מהי לשחורה, כן? מרה שחורה זה איכסה מיכסה פיכסה, זה לא טוב. זה הורס את כל האיברים בגוף, כן? לכן בסופו של דבר צריכים לצאת מהמרה השחורה הזו, למה? ולא יכולו לשתות מים, כי זה מרה. מרה שחורה, אתה לא יכול לשתות מים, מה זה מים? אין מים אלא תורה. אי אפשר לשתות באמת תורה שאתה במרה שחורה. צריך שמחה. פירוש שלא יכולו לקבל את התורה שנקראת מים משום שעדיין היו טבועים בהם הרגלי עבדות מצרים ומרורות העבודה הקשה בחומר ובלבנים. לכן הצטוו מרה שמירת שבת שבא ישראל כבני מלאכים, לבושים יפה, רחוצים, לא עוסקים במלאכה. מתוך כך יוכלו לקבל את התורה, מתוך שמחה, מתוך חירות, שהשבת תרגיל אותם לכך. ועוד עד קבלת התורה בו' סיוון יהיה להם יותר משלוש שבתות, ויהיו להם יותר שלום שבתות שהם שמרו, הרי חזקה, כותב הרמב״ם. וכן מי שהתעוררה עליו מרה שחורה, יסירה בשמיעת הניגונים, במיני זמר, בטיול בגנות, במניינים הנעים, בחברת הצורות היפות וכיוצא בזה, ממה שירחיב הנפש ויסיר חולי המרה השחורה ממנו. למה? כשיש מרה שחורה, אי אפשר להתקדם בחיים. אני אומר לכם, לפעמים נכנסים לקליניקה אנשים עם מה שנקרא דיכאון קליני, דיכאון מג'ורי, אתה רק רואה אותם, אתה מקבל דיכאון. הם מדביקים אותך, כן? זאת אומרת, זה משהו שאי אפשר לתאר אותו. אני מכיר אנשים 14 שנה, 20 שנה בבית, לא יוצאים מהבית, מדיכאון, לא מסוגלים לעשות כלום, כל מה במיטה. היה אחד תיאר לי את הצורה של הרגל, הוא היה שוכב במיטה ככה, 14 שנה, הרגל של השולחן. הוא היה מסתכל ברגל של השולחן ככה, שהיה ליד המיטה. אחד תאר אותה, אני יכול לתאר לך את הרגל של השולחן בפרוטרוט. עשיתי עליה טיולים לאורכה או לרוחבה. זה מה שהיה לו להסתכל. אם כן, מרה זה האימא של כל המחלות.
כותבת הגמרא, והסירותי מחלה מקרבך, תניא, מחלה זו מרה. ולכרמה נקרא שמה המחלה, מחלה כמה זה בגימטריה, 83, ש-83 חולאים תלויים בה. כן? וכולם פת מלח בשחרית וכיתות של מים מבטלן. כן, אבל היום הפת היא לא כבר פת שהייתה שכל כך בריאה לצערנו. היום הפת, קודם כל זה לא פת של ארץ ישראל, רוב החיטה פה בארץ מיובאת מחול, שעוברת, מקרינים אותה בנחל סורק בהקרנות, כן, נגד כל מיני תולעים ופשפשים למיניהם, וכשזה מגיע אליך זה כבר לא זה דבר. היום אני חושב ש-50% מהאנשים יש להם רגישות לגלוטן בגלל הדברים האלה. רגע, אבל יש קמח של הארץ? יש, אבל מעט. הרבה אנשים, אמרתי להם, תפסיקו לגמרי לחם וקמח, והייתי נפלאות. זה לא מתאים לכולם, אבל באמת הרבה, הרבה מאוד אנשים, אתה רואה, באים לפיחות, עם כובד, עם פה, עם שם. דבר שם, תפסיקו, תפסיקו קמחים, תפסיקו חלב, ותפסיקו סוכרים. אתה רואה שינוי גדול, גם מרזים. אפילו חיטה מלאה, כן. אתה רוצה אני אגיד לך? יש הרבה דברים לאכול. אני למשל, כל השבוע לא אוכל לחם, עושה לי לא טוב. אני אוכל כמו פרחיות של כוסמת. אשתי עושה לי פרחיות של כוסמת. מאז שהפסקתי עם זה, אני רואה הרבה יותר קלה. אבל מרגישים סבל. אתה אוכל בשר בערב שבת, אתה אוכל לחם שהוא מלא שמרים, הכל עולה בלילה. הרבה אנשים מתלוננים, אני לא אומר עכשיו מעצמי, הרבה אנשים באים מתלוננים שמרגישים אחרי שבת נפיחות גדולה, והרבה מהנפיחות הזו זה בגלל הלחם. טוב, אבל עוד באנו לדבר פה על הלחם, אנחנו עכשיו בימים של מרה, אז אמרנו שהמחלה תלויה במרה. כן? אגב, אם אתה באמת בשמחה אמיתית, תאכל אפילו ברזלים אתה תרגיש טוב, כן? השמחה היא מנקת הכל. אבל למדנו שהמחלה תלויה במרה, ולא בכדי, מקום זה שעצרו בו ישראל נקרא מרה. כי בו תלויה המחלה האיומה ביותר של כל הבריאה כולה. מה זה המחלה הכי איומה שהייתה בבריאה? מחלת חוסר אמונה, כפירה. זה המחלה הכי קשה. לכן דווקא שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסר. הקדוש ברוך הוא ממתיק את המר במר. כך מצווה הקדוש ברוך הוא את משה. ואומר אדוני אל משה, עשה לך שרף. ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך, ראה אותו וחי. רבך, אתה נותן לו עכשיו לראות נחש של ברזל, נחושת, סליחה, והוא מבריא מהקיצת נחש. אדובה, אחד שנקץ מנחש, רואה נחש נחושת, נבען מזה. אמור לי בעל, מה? זה כאילו הומואפתיה. נותנים בהומואפתיה לפעמים רעל מדולל לרפות מחלות. אתה מסתכל לשמיים. כן, בסדר, אבל זה נכתב בצורה כזאת. יכול להגיד להסתכל בשמיים, בלי לשים נחש של נחושת. תסתכל בשמיים ותבריא. למה לא כתב ככה? דווקא שים נחש של נחושת, ודווקא נחש. אתה יודע, אתה שים חתול של נחושת. למה נחש של נחושת? ויעש משה נחש נחושת וישימהו על נס, והיה אם נשך הנחש את איש, והביט אל נחש הנחושת דייקה, כן? וחי, דווקא דמות נחש, כן, ריפד, גם זה הסימן של רפואה, זה מין מקל כזה עם נחש כן. מגולגל על חיל הרפואה, כן? מעשה אלישע, מה עושה אלישע? ואמרו אנשי העיר אלישע, הננה מושב העיר טוב, כאשר אדוני רואה, והמים רעים והארץ משקלת. כמו שהיה בתקופה שהעם ישראל היה בארץ ישראל, מה היה פה? ביצות. מה היה במצות? הנופלס, קדחת. מה קרה? כל מי שהתקרב לפה מת ממלאריה. מה עשו? ברחו מארץ כולם. מארק טוויין ב-1750 עשה טיול פה בארץ, הלך מקבר רשב"י לירושלים. הוא כותב בספר שלו, מארק טוויין, הסופר המפורסם האמריקאי. הוא אומר, לא ראיתי בן אדם אחד כל הדרך. מקבר רשב"י עד ירושלים, הכל שממה ושיממון. הוא היה אומר, קחו לי צלוחית חדשה, ושימו שם מלח, ויקחו אליו. ויצא אל מוצא המים, וישלך שם מלח, ויאמר, כה אמר אדוני, ריפאתי למים האלה, לא יהיה משם עוד מוות ומשקלת.
וירפו המים עד היום הזה כדבר אלישע אשר דיבר. המלח, פתוחיתי מלח במתיקת המים. וכן קם במראה. ויצעק אל אדוני ויראו אל אדוני עץ, ואשלך אל המים ותקעו המים. תרגם שם יונתן, מה זה היה העץ הזה שהוא זרק? איזה עץ הוא זרק? איזה עץ מר? הרדוף. אתם יודעים, יש הרבה, יום אחד אני רואה בשבועות, אנשים אוהבים לקטוף כל מיני פרחים וזה. יש כאלה, לא אוהבים לקנות פרחים, אוהבים לקטוף מהטבע הזה, בזול, בחינם, כן? לא אחד כותף, כותף הרדופים, פרחים יפים, שם בבית. הרדוף הזה זה רעל, רציני מאוד. היה אחד, בן אדם בא, עולה חדש מרוסיה היה, בא אליו חבר שלו, רצה, לא היה לו תל לתת לו עניות או משהו, לקח עלה של ארדוף, שם לו במים, אתה לא לשתות. אמר, זה תל צמחים משובח, ההוא שתה ומת. יש בתוך, הארדוף תרופה, עושים מזה תרופה, שהיא עוצרת את הלב, את החשמל שבלב. כן? זה ממש צמח שיכול להעמיד, הוא מר. אתה מתרגם יונתן פה, בצלי קדם השם, ואחבו אלה אילן מריר דארדופני, כן? ארדוף. וכתב אלוהי, כתב עליו, שמה רבה ויקירה, וטלק לגומיה. זרק אותו, כתב עליו על העלה או על משהו, כתב שם קדוש, זרק אותו למים, והתחלול מיה, היינו, המים נמתקו. מה זה פה הדבר? אני שראיתי לכם שלושה דברים שבו דווקא על ידי מר ועל ידי הפוך מרפא, את העניין. ברור הדברים, הקיום בעולם הזה הוא דווקא על ידי המר. אגב, תדעו לכם שרוב התרופות הטובות הן מרות. הן מרות, כן. כך היו האיסורים של מצרים, הכנה לקבלת התורה. וכך הם כל הגלויות, הכנה לגאולה גדולה יותר. וכן מראה היא הכנה למתן תורה בסוד יתרון האור מן החושך דייקה. דהיינו, עם אחרות, כשאדם סובל איסורים, יש באיסורים האלה חסלים אותו. אבל יש האיסורים האלה בונים את האדם, הופכים אותו לחזק, הוא מחפש, אומר, רגע, הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? מה אני צריך לשנות? בדרכים שלו, ומתוך זה הוא מוצא דרכים חדשות כדי שיוכל להתקדם. אם כן, הקיום בעולם הזה הוא דווקא על ידי המר. האיסורים של מצרים היו הכנה לקבלת התורה. אנחנו כל תזכנו, כל הגלויות נותנים לנו דברים מתוקים. מצרים נתנה לנו את מתן תורה, נכון? בבל נתנה את תלמוד בבלית, כל תורה שבעל פה. יוון נתנה את תורת הסוד, כנגד הפילוסופיה היוונית נוצר כל תורת הסוד. וגלות אדום תיתן לנו את משיח צדקנו מרבי ימינו אמן. זאת אומרת, אתה רואה שכל הדברים האלה זה לטובה, כן? הכל בחינה לטובה. זה סוד הריבאונד, כן? גם ההפגנות שהיו בירושלים הן טובות, טובות מאוד. ייתן כוח, ייתן לאנשים להבין שאנחנו נמצאים באיזשהו פינה, ואם לא נעשה פעולה אמיתית פה בתוך הסיפור הזה, אני אשאר בגלות הזו עדיין. תמיד, תמדתי איך לעשות הפגנה כנגד פה. מה זה? איך לעשות הפגנה כנגד. תן להם שחרר לחץ. אם כן, יוצא פה, כל הגלויות זה הכנה לגאולה יותר גדולה. וכן מראה היא הכנה למתן תורה בסוד יתרון האור מן החושך. לכן במראה נצטוו על השבת, שבת זה תענוג, וזה מצווה. וקראת השבת עונג, והתאוות הם אז בקדושה. אף על פי שהם תאוות, אבל הם בקדושה, כי בשבת שאתה אוכל טוב מלא, זה נחשב אכילה בקודש. ודווקא העובדה שיש קושי בימות החול, מחזקת את תענוג השבת, כי ככל שהיה יותר קשה בשבוע, אתה שומע אנשים, אני משתבח שלו, כבר מחכה לשבת, שתבוא השבת, אין לי כבר כוח מכל העבודה המאומצת הזו, ככל שהעבודה שלך יותר מאומצת ללמוד החול, ככה אתה יותר נהנה בשבת. לכן, כשנרפאו המים, אחרי שאתה מרים, השתבח שמו, איזה מים טעימים אלה. אחרי שהיית עבד במצרים, אתה מקבל מצוות של בן חורין, השתבח שמו, איזה מתיקות יש לדבר הזה, כן?
זה אמר שימתיק את, שאמר ימתיק את אמר, שזה המרירות של העולם הזה, זוכים לעולם שכולו טוב ועונג, וכן ששת ימי המעשה ושבת, שזה כן העולם הבא. באמת אבל היה פה עוד עניין פה במראה, במים המרים, זה לבדוק את עם ישראל. כותב הזוהר הקדוש, רבי אלעזר פתח ואמר, ויבואו מראתה ולא יכלו לשתות מים. ממראה כבר פירשנו, אבל אני תמה, אומר רבי אלעזר, איך בני אדם לא מסתכלים ולא משתדלים בדברי תורה? וכאן יש להסתכל, למה כתוב שם, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסה? אנחנו דיברנו בשבוע שעבר, אתה לקחת הלא הזה, זה ממטר 36, מחלק אותו לשתיים, זה י' ח' י' ח', נכון? 18, 18, ביחד ל-36. תיקח שם, תוסיף לו יום ח', זה משיח, נכון? שם, שם, תשים בשם, גם כן י' ח', עוד פעם משיח. אחד משיח בן דוד, אחד משיח בן יוסף. אז אם כן יוצא ששם, שם, לא, זה משיח, משיח, כן? מה? את הלא, תחלק לשתיים, י' ח', י' ח', ושים את זה בשם, שם, משיח, משיח. אז אומר, סוד גדול כאן, שהמצרים אמרו שבני ישראל היו מהם שבאו הבנות ישראל והולידו מהם. והיו כמה מבני ישראל חושדים את הנשים שלהם שהם בגדו בהם עם המצרים. עד שהקדוש ברוך הוא הביא אותם למקום הזה של מראה ורצה לבדוק אותם כמי סוטה. מה כתוב? ויבואו מראתה. אף אחד לא מת שם. שתו, אף אחד לא מת, סימן שאף אחד לא סטה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מה אתה רוצה? כמה מקטרגים עומדים לפניהם כאן ואני צריך לבדוק נשות ישראל כאן. כתוב שם, טוב שם קדוש, וזרוק למים, ויבדקו כל הנשים וכל הגברים, ולא יהיה לעז על בניי. הרי אתם עומדים ללכת במדבר, הולכים עם דגלי בית אבותם. איך זה יכול להיות עם שהיה 210 שנה בגלות, עבדים, שלטו בהם המצרים, ואתם יכולים ללכת לבית אבותם? כל אחד יכול לדעת מי אבא שלו? איך תראו, מרבה עבדים, מרבה זימה. כן, הרבה שפחות, הרבה זימה. איך זה יכול להיות שכל אחד יכול ללכת לבית אבותם? ואחד היה אחד, הוא פרסמו הכתוב. דברים. כן. אז אם כן, יוצא פה ש... יוצא פה שפה בדק אותם, ויראו אדוני עץ והשתך אל המים, זה שם הקדוש שהיה כותב הכהן לבדוק את נשות ישראל, ולכן כתיב, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. ואם תאמר, נשי ישראל ניחא, גברים מדוע? אלא גם הם רצו לברר שלא נטמעו בנשות מצרים, בנשות ישראל לא נטמעו במצרים כל אותם השנים שהיו ביניהם, וכולם יצאו גברים ונשים זכאים, ונמצאו זרע ישראל קדושים וזכאים. ואז הקדוש ברוך הוא ישרה שמו ביניהם, כן, איש ואישה, יוד באיש, אי באישה, וזה שבט השמעוני, שבט הלוי, שבט אגדי, שבט הראובני. אי בהתחלה, יוד בסוף, ללמד ששם השם נקרא עליהם. בחשודה כסותה שימצאה תורה כתוב בתורה הקדושה, ונכתב ונזרע זרע, פירוש בגמרא, אם הייתה הכרה נפקדת, אם הייתה יולדת בצער, יולדת ברווח, נקבות ודות זכרים, שחורים יהודים לבנים, זאת אומרת, אני אומר, בכוונה בדק אותה במסותה, כדי שיבדקו וימצאו תיאורים, כדי שישובח זרו של עם ישראל, כן? לכן במראה נזרע זרע קדושת התורה שירדה בהר סיני. ואז ממראה לאן הם עושים, מה המסע הראשון שלהם זה לאלים. פלא גדול, המעבר ממראה לחניה הבאה שהיא אלים. שם באלים פתאום שפע גדול מחכה לעם ישראל. ויבוא אלימה ושם 12 עינות מים ו70 תמרים ויחנו שם על המים. מה התלמוד נאמר ויחנו שם על המים? מלמד שהיו עסוקים בדברי תורה שהתנה להם במראה. ויחנו שם על המים, אין מים אלא תורה. והמספרים המדויקים שהתורה מנתה, מלמדים 12 עינות כנגד 12 שבטים, ו70 תמרים כנגד 70 זקנים ו70 פנים של תורה, כמו שכתוב, ששמו לבנימין את הגביע דווקא, מה זה הגביע? ג' שגביע זה ג' אבות, י' שגביע זה 12 שבטים, ועין של גביע זה 70 נפש שירדו מצרימה, כן? ואם יוסף חסר שם, אז הם לא 12, הם רק 11, זה כבר לא גביע.
לכן במשנה כתוב, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל ארץ תישן, וחיי צער תחיה, ובתורה אתה עמל. שדרכה של תורה, אני דווקא נסתפק במועט, בצמצום. אבל זה רק בתחילה. כי בסופו של דבר, בכוח ההתמדה, כשאדם לומד ולומד ולומד, היא תיתן לראשך לידיעת חן, עטרת תפארת, תמגניך. אתה רואה, יש אנשים שלומדים תורה כל היום, לא יוצאים מהבית, והם נהיים מולטי מיליונרים, אנשים באים, נותנים להם מתנות, נותנים לזה, בוא, תלמדו תורה, תלמדו להצלחתנו וכו' וכו'. בסופו של דבר, אנשים יודעים להעריך את הדבר הזה. זאת אומרת, אחר שזכה האדם והשיג את מלות התורה, זוכה להתפרנס ברווח, בכללים המרחיבים דעת. לכן, כמו שניתן להם במראה, מידת הצמצום וההסתפקות, כך ניתן להם, אחר שעסקו בתורה, באלים 12 עינות מים, והוא ברווח גדול. 70 תמרים, מה זה תמר? תמר, עכשיו יצאנו מט"ו בשבט. על התמר דיברנו הרבה, בתמר הזה עושים הרבה דברים. יש 70 סוגים של תמרים. מהגרעינים שלו אפשר לעשות קפה, אתם יודעים? אפשר לעשות קפה מגרעין של התמר. אבל התמר הוא גם פרי שמסוגל לתורה, הוא פרי שמסוגל לזוגיות. כי התמר, יש מסופר במדרש, היה תמר אחד גבוה בארץ ישראל, שלא נתן פירות. הביאו כל הדקלנים, ניסו לתת שיעשה פירות, לא הצליחו, שום דבר לא. ואז הגיע איזה דקלן אחד מומחה, אמר, אתם יודעים למה הוא לא נתן פירות? הוא מאוד מאוד גבוה. הוא רואה ביריחו, יש עוד תמר אחד גבוה אחד, והוא מתאבל לזרעים ממנו. והוא רוצה, אם תביאו זרעים ממנו, הוא ייתן תמרים. וכך היה, הביאו את האבקה מהתמר של יריחו, ונתן פירות. כן, זאת אומרת, התמר הוא פרי שמסוגל לתורה, שבכוח ההתפשטות והצמיחה, הוא דווקא העניין הזה של ההתפשטות וצמיחה, הוא דווקא יכול לצמצם איכות גדולה בכמות תנה. לכן, בעצם אנחנו רואים שהמהלך הזה, מי מראה ששם הבחינה של צמצום, להרחבה באלים, וככה בעצם ממשיכים. רק עוד טיפה נמשיך. כותב הזוהר הקדוש, וצריך אדם להקריב בכל הלילה קורבן של נפש, רוח ונשמה של הבהמה שבו, בהמה שבו, לפני השם, מתוודה בכמה מיני וידויים, ויעלה אותם מחשבתו כקורבן לפני השם. להוציא את הנערן שלו, נפש, רוח ונשמה, באמירת קריאת שמע לפני הקדוש ברוך הוא. ויוציא ממסור רוחו, הדופק בתוך עורקי הלב, בתוך העורקים, נפש יכוון בשריפתה ובשחיטתה ובנחירתה, כמו הכהנים שלו נוחרים ומולקים את הקורבן של העופות, ושכתוב, מלק את ראשו ממול עורפו, ולא יבדיל, והיינו שהוא כעין החנק, ארבע מיטות בית דין. ושלושה מיטות אלה, שריפה, הרג וחנק שנעשים בקורבן, הם במראה אדומה, ירוקה ושחורה, שזה בכבד, במראה, ובתחול, והם שלושת קליפות האגוז. כלומר, לאגוז יש ארבע קליפות עיקריות. קליפה ירוקה שמחברת אותו לעץ, קליפה חומה שצריך לשבור אותה, קליפת מחיצות וקליפה דקה על האגוז בעצמו. דהיינו, שלושת הקליפות האלה, הראשונות, הירוקה, החומה והמחיצות, אתה לא יכול לאכול אותה, הן מרות, הן לא, אפילו גמל לא יכול לאכול אותה, זה פסולת, כן? אבל הקליפות האלה מרמדים שהם מפרידים את האדם לבין הדבקות באשם, כן? והקליפות האלה צריך לקלף אותם לפני שהאדם מתקדש. זאת אומרת, בברית מילה יש קריטת העולה, פריאה ומציצת דם, נכון? אז בעצם אנחנו יודעים שלושת הקליפות האלה שמוצאים בברית מילה, זה הקליפות שמפרידות את האדם כדי להגיע להשגות בתורה. לכן, הקריטת העולה כנגד הקליפה הירוקה של האגוז, פריאה כנגד קליפה חומה, ומציצת הדם כנגד קליפת המחיצות. אחר כך יש לנו בגיל 13, הילד מתחיל ללמוד תורה, זה כמו שמקלפים את הקליפה הדקה, קליפת נוגה. אז בכל אופן יש לנו שלוש קליפות שהן שלוש מרות, שהשלוש מרות האלה בעצם מרמזות, הקליפה הראשונה זה הכבד, זה קליפת כעס. אני אומר מה שכתוב בתורה הקדושה, וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריכם, והיא כבדה בפרעה וכל חילו, וידעו מצרים כי אני השם, ויעשו כן. ויגד מלך מצרים כי ברך העם, ויהפך לבב פרעה ועבדה בין העם, ויאמרו מה זאת עשינו כי שידחנו את ישראל מעובדנו. ואז באים ישראל, ויאמרו למשה,
המבלי הקברים במצרים, לקחתנו לעמוד במדבר, מה לא תעשית לנו להוציא במצרים? אני לא זה הדבר שדיברנו לך במצרים, לאמור, חדל ממנו ונעבדה את מצרים, כי תור לנו עבוד את מצרים, מוטל במדבר. מה? אתם עכשיו עברתם קריאת ים סוף, ראיתם בניסים, ראיתם שנה שלמה את, את המכות של מצרים, ואתם אומרים לנו עכשיו, תור לך לחזור במצרים, מוטל לנו במדבר? מה, הניסים שעשו לכם עד עכשיו זה כלום? ממסע לכם לא ימשיך? אפשר להגיש את הכעס של עם ישראל, זה קליפה שמפנים אל משה רבנו, זה קליפת כבד, קליפת כעס, קליפת מרה אדומה. ואז קליפה שנייה זה מרה. מגיעים למרה, נראה מה שכתוב בתורה, ויבואו מרת אבל לא יכולו לשתות מים עם מרה, כי מרים הם מלכי קרא שמה מרה, ולא נועם על משה למור מה נשתה. כן, אתה רואה, מרירות, מה נשתה, תביא לנו מים, מה עשית, מה פה, מה שם, זה לא כעס, פה זה מרירות, נחס. באסה! ואז מגיעים לקליפה השלישית, זה קליפת חול. חול שוחק, אבל זה חול שוחק, שחוק אווילי. נראה מה שכתוב, ויקח בידם ויצר אותו בחרת, ויעשהו עגל, מסכה, ויאמר, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מלך מצרים, וישכימו ממחרת ועלו עולה, וימישו שלמים, וישב העם לאכול שתו, ויקומו לצחק. אנחנו רואים שבמשך, מאז שנקרא ים סוף, עוברים בעצם שלוש קליפות, קליפת כעס, כן, באנו לעמוד במדבר, אחר כך קליפת כעס זה, המבלי הכבר ישראל קלנו במדבר, אחר כך קליפה שנייה, מרה שחורה, מה, אין מה לשתות, קליפה שלישית, ויקומו מסרים. בכל הקליפות האלה בסופו של דבר גם כן נהפך להיות הכעס, נהפך לאמונה. המרה השחורה נהפכה לשמחה, כי שם ניתנה שבת, והקליפה השלישית, אותו שחוק אווילי, ניתן לנו בעצם לוחות שניות ורצינות בעבודת השם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. חזק וברוך.